משפחה יקרה, אורחים נכבדים, קשה מאוד לדבר על דבר שאי אפשר בכלל להכיל אותו, אי אפשר להמשיג אותו, יעקב היה משהו יוצא דופן. מה שאני רוצה לעשות זה לדבר על המהות של סנגור, על זווית הראייה של סנגור, וזאת תהיה אולי הערה של... פינה אחת, אולי פינה אחת, מתוך האישיות המורכבת והמיוחדת של יעקב. אני רוצה להתחיל עם איזושהי אמרה שהייתה שלו. יש פסוק בשיר השירים בסוף פרק ו' שהיא רק מוחידה של חמיצר, בלתי אפשרי להבין אותה לכאורה. הפסוק אומר כך: לא ידעתי נפשי, שמתני מרכבות עמי נדיב. מה זה? אז חז"ל במדרש שוחר טוב בספר תהילים אומרים שהפסוק הזה מדבר על תהפוכות שקורות לאדם ברגע אחד שאחריו הוא לא יודע את נפשו, איך הוא עלה לגדולה, מה פתאום שמו אותו במרכבות, מרכבות של כבוד. ומביאים, המדרש מביא כמה דוגמאות, אני רוצה להתמקד בדוגמה אחת. הדוגמה היא כזאת, היה אדם שהיה כובס והוא היה לו, הייתה לו אמביציה לראות את המלך הוא עשה את הכל והוא הצליח הוא פגש את המלך, הסתייע בידו והמלך, האיש הזה מאוד מצא חן בעיניו, בן אדם שבאמת עשה כאלה מאמצים כדי לפגוש אותו, מסר את נפשו כדי לראות אותו אז המלך שואל אותו מה אתה רוצה? אז הוא אומר יש לי משאלה, אני רוצה להיות מושל העיר שלי ככה, לא פחות ולא יותר. מה הכישורים שלו? הוא כובס. אבל בפוליטיקה עניין את המלך הזה בעיקר הלויאליות של האיש הזה. מאוד מצא חן ביניו האיש, והוא ציווה למנות אותו למושל המחוז. הוא חוזר אל העיר שלו, לעיר שלו עצמו, אבל הפעם הוא לבוש בבגדי יוקרה, והוא נוסע במרכבה, סמן עם מרכבות. אנשים לא מכירים אותו. עד כדי כך שיש בין האנשים ויכוח זה הוא או זה לא הוא, זה דומה לו אבל זה לא יכול להיות לא יודעים, איך הם ידעו? יש יום אחד שבו המושל עובר בכיכר העיר בשוק הוא עובר בכיכר ואמרו בוא נראה אם הוא יעצור ליד הדוכן של הכובש סימן שזהו. הוא הולך בכיכר העיר, מגיע אל הדוכן והוא עוצר ואז כולם אומרים אוקיי זה הוא, ניגש אליו מישהו ואומר לו תגיד לי איך זה קרה ברגע אחד נהפכת משוליה למושל זה באמת אתה? ואז הוא עונה להם תשמעו את לשון המדרש עכשיו אני אצטט עד שאתם תמהים עליי אני תמה על עצמי יותר מכם ורוח הקודש משיבה להם, מאת השם הייתה זאת. מה זאת האמירה הזאת? עד שאתם תמהים עליי, אני תמה על עצמי. אדם רגיל קורא את זה, אדם רגיל זה כולנו, קורא את זה כך. יש מהפך מהיר אצל אדם, והוא, לא רק אחרים תמהים עליו, גם הוא תמה על עצמו. הוא אומר לעצמו, איך זה באמת קרה לי? טוב, אז בזה אין שום חידוש. ובזה אין שום תמיהה ל... תמיהה ששואלים אותו אחרים וככה יעקב לא קורא מדרש. הוא אמר פעם שהרעיון הוא כך: כשיש מהפך פתאומי אצל אדם והוא עולה לגדולה, באים האנשים סביבו ומנסים למשוך אותו חזרה אליהם, להקטין אותו, להגיד לו: במה אתה שונה מאיתנו? איך זה פתאום קרה? איך אתה עלית? כשטמון בזה ואנחנו לא, במה אנחנו שונים ממך? והתשובה שלו היא, תשמעו היטב, אני תמה על עצמי לא איך עליתי, אלא איך קודם הייתי איתכם, זאת השאלה. אני עכשיו הגעתי למקומי הנכון והראוי, איך זה שלא הייתי שם עד עכשיו? עכשיו הרעיון הזה הוא כל כך מקורי, הוא כל כך מבריק, הוא כל כך יעקב וטבועים באמירה הזאת שני מסרים. המסר הראשון שבן אדם יכול להשתנות אבל באמת להשתנות ברגע אחד ולכן הוא לעולם לא צריך להתייאש מעצמו. הוא עכשיו במצב ירוד אבל כמו שהמשך הפסוק מאת השם הייתה זאת. מאת השם היה המצב הירוד שלו ומאת השם היא המצב השני שלו ישועת השם כהרף עין אדם אכן יכול להשתנות אבל יש כאן מסר נוסף המסר הנוסף הוא אף פעם אל תיגרר למטה על ידי החברה לא רק שאתה צריך להאמין בעצמך וביכולות שלך להשתנות ולהיגלל אלא גם אתה צריך להאמין שהמצב הקודם שלך הוא היה לא טבעי הוא היה לא נכון. המצב הטבעי שלך הוא המצב שבו אתה מגשים את עצמך. האמירה הזאת היא אמונה מאוד גדולה ביכולות של אדם ובשאיפות שלו. האמת היא שהיא נובעת להערכתי מסיפור שאבא זיכרונו לברכה היה מספר בבית כשהיינו ילדים. הוא היה מספר סיפור על הבעל שם טוב מיוחס לבעל שם טוב, שבילדותו היה עמוד מאוד מאוד גבוה, כמה מטר גבוה, וילדים ניסו לטפס למעלה ולא הצליחו. וישראל הקטן טיפס, בבת אחת עד למעלה הגיע לראש העמוד. שאלו אותו, איך עשית את זה? והוא ענה להם, נורא פשוט, כל אחד שהוא הגיע לאמצע הדרך או לאיזשהו גובה מסוים, הסתכל למטה כלפי חבריו, ואז הוא הסתחרר. אני עד שלא הגעתי לפסגה לא הסתכלתי למטה, חתרתי בלי הפסקה, בלי להשוות את עצמי לאחרים, בלי לנסות להיות משהו שמוצא חן בעיני האחרים, בלי להיות כמוהם. הסיפור הזה זה בעצם הרעיון של יעקב בפירוש שלו לדבר, למדרש הזה. יעקב באמת היה סנגור גדול כי הוא האמין ביכולות של כל אדם לצאת גם ממצבים אבודים. היה לו פירוש מאוד מיוחד לפסוק באיוב שאנחנו אומרים אותו, אנחנו אומרים אותו כשאנחנו אומרים כפרות. אם יש עליו מלאך מליץ אחד מני אלף להגיד לאדם יושרו ויכונן וויאמר פדהו מרדת שחת מצאתי כופר אז יעקב היה אומר מה זה אם יש אדם אחד, מיליץ אחד טוב, מה מלי אלף? זאת אומרת ש-999 אנשים רואים את המצב הזה כשחור משחור. ובא איזה סנגור, איזה משיגנר אחד, הוא היחיד שרואה את זה כלבן. ואם הוא יגיד שזה לבן, כולם ישתכנעו. איך זה יכול להיות? איך עושים את זה? כאן אני רוצה לדבר על זווית הראייה של סנגור שהיא עשויה להציל חיים. איך עושים את זה? פה בעצם אני חייב לדבר על כמה מקורות שמתחילים במשנה מסכת אבות, הווה דן את כל האדם לכף זכות. המשנה הזאת היא מאוד תמוהה, היא איזה מין רעיון נאצל כשחושבים עליו, הוא מאוד נאיבי. מה זאת אומרת תדון את כל האדם לכף זכות? אני צריך להיות תמים? אני צריך להיות טיפש? אני רואה אדם רשע, אדם נאלח, עושה מעשים רעים, אני צריך לדון אותו לכף זכות? איך זה יכול להיות? יש אנשים שהם סנגורים מטבעם, אתה שומע אותם מסנגרים גם על דברים לא, לא הגיוניים, ואתה באיזשהו שלב אומר לעצמך, נו באמת, כך צריך להיות? זה מה שמצווה אותנו, המש... זאת מה שמצווה אותנו המשנה? הרמב״ם בפירוש המשניות מפרש את המשנה הזאת בדרך בלתי אפשרית. הוא אומר שאם באמת יש לך אדם רשע אל תדון אותו לכף זכות ואם יש לך אדם צדיק אז תדון אותו לכף זכות גם אם זה מאוד משונה המשנה מדברת על מעשה גבולי של אדם גבולי אותו תדון לכף זכות הצרה היא הטקסט כתוב כאן הווה דן את כל האדם לא אדם גבולי את כל האדם זה גם רשע, אז מה כתוב כאן? מה הפשט ברמב״ם, במשנה הזאת? ובכלל, מה זה הווי דן? למה אני חייב להיות שיפוטי? אני צריך בכלל לדון אנשים אחרים? כשאליעקב הציעו להיות שופט, אז הוא אמר, מה אתה זאתי, אני משוגע, אני צריך לדון אחרים? מה אני צריך? למה? בשביל מה? יותר מזה, הרי אנחנו אומרים, אל תדין אדם עד שתגיע למקומו. אז למה אני צריך היבא דן את כל האדם? שאלה נוספת היא, מאיפה לומדים, מאיפה המשנה לומדת את הדין הזה שהיבא דן את כל האדם לכף זכות? יש פסוק, בצדק תשפוט עמיתך. אז אני רוצה לשאול אתכם, בצדק זה דווקא זכות? למה? למה צדק זה דווקא זכות? יש מקומות שבצדק זה בצדק, מגיע לו בדין, בצדק וביושר עשרים שנה, תלוי מה הוא עשה. למה זה בצדק, זה כף זכות דווקא? מה הרעיון? אולי צדק זה מה שנכון, צדק זה מה שאמת, ובכלל, יש איזושהי חובה, שקצת נוטים לשכוח אותה, אני אומר אותה למרות שאני עורך דין, כתוב בתורה מדבר שקר תרחק. אז מידת האמת זה גם איזשהו ערך, נכון? איזשהו ערך מאוד נעלה. כתוב שעל הקדוש ברוך הוא אנחנו אומרים בתהילים ראש דברך אמת. מידתו של הקדוש ברוך הוא היא אמת. על שלושה דברים העולם אמת: על הדין, על האמת ועל השלום. איך אמת מסתדרת אם לדון אדם דווקא לכף זכות גם על מעשים שאתה רואה אותם, ש-999 תשע ותשע איש יגידו שהם שחורים משחור. עכשיו יש גמרא במסכת שבת שמדגימה איך דנים אדם לכף זכות, אני בכוונה רוצה להביא את הגמרא הזאת בשלמותה ואתם תראו כמה הדברים הם אבסורד. אבסורד. הגמרא אומרת כך: מעשה באדם שירד מהגליל העליון ונשכר אצל בעל הבית אחד בדרום במשך שלוש שנים זאת אומרת, בן אדם גר בצפון, בצפון, בגליל העליון, בימי הגמרא אין אה, אמצעי תחבורה כמו היום, והוא עובד אצל בעל הבית אחד בדרום. זאת אומרת, הוא לא רואה אישה, הוא לא רואה ילדים, הוא לא רואה בית. שלוש שנים. ערב יום הכיפורים, הוא אומר למעביד שלו, שייתן לו את שכרו, הוא אומר, ואלך ואפרנס את אשתי ובניי. אז המעביד אומר לו, סע לשלום. אבל אין מפתחות, אין כסף. אז על מה הוא עבד שלוש שנים? תחזור, אין לי כסף. אז הוא אומר, טוב, אין לך כסף, תן לי פירות. אז הוא אומר לו, אין לי, ורואים שיש לו. תן לי בהמה, אין לי, ואדיר מלא. תן לי קרים וקסטות, אין לי, והמיטה מוצעת. ואז הוא אומר לו, טוב. כל מיני דברים שהוא אומר, תן לי, תן לי, אומר, אין לי כלום. הבשילה עובד את כליו לאחוריו והלך לביתו בפחי נפש. זה היה ערב יום כיפור. תארו לכם איזה יום כיפור כבר היה שם בבית הזה, כנראה תשעה באב. אחרי חג הסוכות, המעביד לוקח את השכר ומגיע אליו לגליל העליון, הוא מביא איתו מאכל ומשתה ומיני דגנים. אחרי שמכלו ושתו, הוא נתן לו את שכרו, אומר לו המעביד, תגיד לי, במה חשדתני? אז הוא אומר, חשבתי שאין לך כסף כי אתה פשוט לא נזיל, השקעת את הכסף שלך בסחורות. הוא אומר, וכשאמרתי לך שאין לי בהמה במה חשדתני, אומר, חשבתי שהשכרת את זה למישהו. וכשאמרתי שאין לי קרקע, אז הוא אומר, חשבתי שמשכנת אותה. וכשאין לך פירות, אז הוא אומר, חשבתי שהפרשת תרומות ומעשרות. וכשאמרתי לך שאין לי קררים וקסתות, אז הוא אומר, חשבתי, אולי עשית מהכל הקדש. אמר לו המעביד בשבוע העבודה, כך בדיוק היה. ובגלל שאתה דנת אותי לכך זכות, כך ידון אותך הקדוש ברוך הוא לכף זכות. עכשיו בואו ניקח את המקרה הזה, ונגיד שחס ושלום אנחנו היינו העובד. מה אנחנו היינו אומרים על המעביד הזה? אני חושב שאין קללה אחת במילון שהוא לא היה מקבל ברצף. נכון? וזה טבעי ולא אנושי לצפות למשהו אחר. אני בתור עובד הייתי דן אותו לכף זכות? הייתי שולק אותו ברותחים. נכון. ואם הייתי שופט בבית הדין לעבודה? וואו. ותארו לכם שממנים סנגור לבית הדין לעבודה בתור שופט? וואו מעביד כזה מה היה חוטף. נכון? דווקא מתוך ראייה סנגוריאלית. זו נשמה של אינני יודע מה, איזה רשע כדי לא, לא לעזור לעובד כזה. איך דנים אדם כזה לכף זכות? כשמה שהוא אומר כל כך רחוק, כל כך תמוה, זה לדון אדם לכף זכות. ועוד יותר מזה, הוא אומר, כשם שאתה דנת אותי לכף זכות, כך ידונו אותך מהשמיים לכף זכות. איזה מין השוואה זאת. כשהקדוש ברוך הוא דן אדם, אז הוא מטה את הדין, העובדות ידועות לו. אנחנו כשאנחנו דנים אותו אנחנו במצב של ספק אנחנו במצב של אי ידיעה מה מה הפשט במשנה הזאת הווה דן את כל האדם לכף זכות אז יש לזה הסבר אני חושב ידוע בכל מקרה מאוד מאוד יפה גאוני אפשר לומר של השפת אמת שפת אמת אומר שימו לב לא כתוב הווה דן כל אדם לכף זכות כתוב הווה דן את כל האדם עם ה הידיעה. זאת אומרת, תדון לא רק את האדם כפי שאתה רואה אותו, אלא את האדם בכללותו, על כל הנסיבות שלו, איפה הוא גדל, באיזה, באילו נסיבות הוא התחנך, את כל המכלול שלו, אילו צרות יש לו בבית, איזו חבילה הוא נושא, מה קרה לו בילדותו, כשאתה דן ככה אתה יכול גם למצוא קו זכות, הווה דן את כל האדם. זה לכאורה הרעיון של השפת אמת, אבל לא כך הבין יעקב את השפת אמת הזה. ממש לא. הוא הבין את השפת אמת הזה והוא אמר כך: סנגוריה היא זווית ראייה שנובעת מראיית מכלול. מה זאת אומרת? אם אתה מסתכל על הנושא בשטחיות, באופן רדוד, אתה מייד קטגורי. אם אתה מעמיק, אם אתה יסודי, אם אתה מחפש טוב-טוב, אתה מוצא דברים שלא רואים אותם על פני השטח. כשבודקים את כל האדם, זה לא רק את הנסיבות שלו, אלא תבדוק את המקרה הזה טוב טוב, תראה ש-999 איש פסקו מיד שחור בגלל שהם שטחיים. אם אתה תבדוק את זה באיזה מין מבט רחב ובראייה מאוד מעמיקה אתה תמצא ולכן זה בצדק תשפוט עמיתיך, בצדק כי בדקת עד הסוף כי מצאת עוד משהו שאחרים לא מצאו אותו. ולכן באמת אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, כי רק אדם שחווה דברים, גם רואה דברים שאחרים לא רואים, מתוך המרחב החווייתי שלו. הוא חש אותם. החידוש של השפת אמת הוא שסנגוריה היא ראיית מכלול. שסנגוריה היא ראיית עומק, ההפך משטחיות, ההפך מראייה רדודה שקופצת למסקנות. הרעיון הזה מתאים לגמרי קודם כל עם מידת האמת, להפך זאת ההגשמה של מידת האמת ולכן גם אנחנו צריכים להיות, לדון את חברו, אמרנו מה פתאום שאני אהיה שיפוטי, אל תהיה שיפוטי אל תדון מישהו אחר כדי לבדוק אותו, אלא תהיה, במקום שיפוטי, תבחון, אולי אני יכול לעזור לו, אולי אם אני אסתכל על הדברים, אני אמצא משהו ש-999 איש לא מצאו. ואל תתייאש, זה שכל החברה אומרת שאתה צריך להיות כמוהם, זה אצל יעקב אף פעם לא שיחק תפקיד. אז הם אומרים. אני אבדוק ואני אמצא. יש על זה וורד של רבי נחמן מברסלב בב... בתורה הידועה רפ"ב שקוראים עזמ... עזמ... עזמרה, הוא אומר לא סתם שאם תמצא, אם תחפש אתה תמצא, אלא בכל אדם, בכל אדם יש נקודה טובה. יש נקודה שבה הוא לא מושחת. גם איש מושחת. מתי ואיך? רוב, רוב המקרים שאתם רואים אדם שחור משחור זה מה שרבי נחמן אומר שחורני אני ונאווה. השחור שאתה רואה הוא חיצוני, הוא שטחי. בפנים, בעומק, נאווה. יש בו נקודה חיובית, נקודה מאוד מאוד טובה, שאליה לא הגיעה זוהמה, אליה לא הגיעה הלכלוך. ואם אתה תוציא אותה ממנו, אתה תאתר אותה, צריך להיות אומן, אבל אתה תאתר אותה, ותדגיש אותה בפניו, אתה תצליח לשנות אותו. אתה תבנה לו תדמית חיובית, והוא עצמו ירגיש מרומם, הוא עצמו ירגיש נעלה, והוא ינסה להגשים את הציפיות האלה. לכן אף פעם אל תתייג, זה לא שפלוני הוא שקרן, הוא לא, הוא הפעם שיקר, הוא הרבה פעמים שיקר, אבל הוא לא במהותו שקרן, אל תתייג, זה לא שפלוני הוא גנב, במקרה הספציפי הזה הוא ביצע פעולה של גניבה, אבל במהותו יש בו עוד משהו טוב. זה הפסוק בתהילים עוד מעט ואין רשע. מה זה עוד? תבדוק טוב טוב. אולי יש בו עוד משהו, חוץ מכל הרע שראית, אתה רע, כולם ראו. אולי יש בו עוד, עוד איזושהי זווית, עוד איזושהי פינה, ואם אתה תעמוד עליה, אין רשע. אם תעשה את זה טוב, אז אתה תראה שאתה באמת משנה אותו, וזה מה שנאמר והתבוננת על מקומו ואיננו. למה? לפני דקה הוא היה רשע. כשהדגשת לו את העוד, את הנקודה הזאת, הטובה, אצלו עצמו, הרמת אותו. תביט על מקומו, על מקומו הקודם, ואיננו, הוא כבר לא שם. עכשיו, רבי נחמן מחדש שצריך את הדבר הזה לעשות לא רק כשאתה דן מישהו אחר, אלא גם כשאתה חושב על עצמך. נכון, בן אדם צריך להיות אמיתי ונוקב עם עצמו, לעשות חשבון נפש, בלי הנחות, אבל אף פעם אל תיפול לתאומות של ייאוש, של דיכאון, גם אם התוצאה שאתה, גם אם מה שאתה רואה בראי הוא מאוד לא מרנין. אדרבא, תמצא גם בעצמך את הנקודה החיובית, את העוד מעט ואין רשע. אם אתה תמצא אותה ותבנה לעצמך את התבנית החיובית הזאת, אז מה שיקרה, לא סתם קוראים לתורה רפ"ב אזמרה, כי כתוב בתהילים קמ"ו: אזמרה לאלוקיי בעודי. מה זה בעודי? אנחנו תמיד מבינים כל עוד שאני חי. לא, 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 הוא אומר. בעוד שלי, בנקודה הזאתי של עוד מעט ואין רשע. אם אני רק אמצא אותה בעצמי, ואני אתמקד בה, באותו רגע הרמתי את עצמי, הושעתי את עצמי, הגעתי למצב אחר, אם החברים שלי ישאלו אותי איך זה קרה, זה כי האמנתי בעצמי, כי הייתה לי תדמית חיובית. ואותו רגע האדם באמת דן את עצמו לכף זכות והוא נגאל. האומנות של לדון אדם לכף זכות היא אם ככה אומנות שלמצוא את הנקודה הזאת שאף אחד לא חשב עליה. למצוא את הדבר שהוא נמצא, רק הוא נמצא מתחת מה שנקרא בגמרא שהרימו את החרס ומצאו את המרגנית שהייתה שם מאז ומעולם. אני רוצה לתת לזה כמה דוגמאות, ניקח לזה שלושה משלים. והמשל הרביעי יהיה יעקב. המשל הראשון, הסנגור הכי גדול שאנחנו מכירים עלי אדמות, היה משה רבנו, עד כמה שאני רואה. נתנו לו משימה בלתי אפשרית לנסות לסנגר על חטא העגל. איך אתה מסנגר על מעשה כזה? הקדוש ברוך הוא קורע את הים, משדד את מערכות הטבע בעשר, בעשרת המכות, מוציא אותם ממצרים, נגלה להם בכבודו ובעצמו בהר סיני, נותן להם תורה, ובזמן שהלוחות נכתבות, הם מחליפים את הקדוש ברוך הוא בעגל, באיזה מין עבודה זרה, איך אפשר לסנגר על מעשה כזה? ועוד רוקדים מסביבו במחולות, הרב דסלר אומר שזה מה שהכעיס את משה יותר מהכל, מילא אתה חוטא, אתה עוד שמח בחטא אתה עוד במחולות זה לכאורה אם כל אחד ואחד מאיתנו היה מקבל לסנגר על מקרה כזה הוא היה אומר מקרה אבוד אין מה לעשות בא משה רבנו ואנחנו קוראים את זה בכל תענית בכל צום ויחל משה את בני השם אלוקיו ויאמר מה הוא מצא למה השם יכרה אבך בעמך שרוצת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה מה זה למה למה בגלל חטא העגל למה יאמרו מצרים ברעה הוציאם או להרוג אותם בערים ולכלותם מעל פני האדמה? זאת אומרת אם אתה תמצה את הדין יתחלל השם שלך. זה טיעון שאומר ריבונו של עולם אל תסתכל עלינו תסתכל על עצמך מה חדש בטיעון הזה? יש פה משהו שהקדוש ברוך הוא לא ידע, אבל עובדה שזה פעל. וינחם השם על הרע אשר דיבר לעשות לעמו. מה, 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 מה עשה כאן משה רבנו בטיעון הזה? איך? הוא מצא משהו שלא ידוע? הוא מצא משהו שלא היה? התשובה היא כן. הוא אומר לקדוש ברוך הוא דבר שהוא כנראה נכון. אתה חושב על הכל חוץ מאשר על עצמך. ואני לא מסתכל רק על העם, בשביל מה עשית את כל זה? הבאת את העם, הוצאת אותם ממצרים, כדי לעשות קידוש השם, השם. נו אז זהו שלא, אתה תשיג רק חילול השם במקום קידוש השם, הרסת את הכל, זאת ראייה שמוצאת נקודה שהייתה שם מאז ומעולם, היא כביכול נקודה שלא רק שאף אחד לא ראה אותה, כביכול כביכול הקדוש ברוך הוא לא חשב עליה עד כדי כך זה סנגור עילוי אני רוצה פה לעבור במעבר חד היה פעם דיין שעשה מעשים לא ראויים ויעקב היה צריך לסנגר והוא טען בבית המשפט והיה מאוד קשה והשופטת הייתה מן הסוג שנוטה להרשיע שופטת קשה מאוד <אח> היה הרכב אבל כשראש ההרכב הייתה שופטת מאוד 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 קשה. פייקוב מצא פסק דין, זה בדיוק הסנגוריה הזאת, לכן נזכרתי. כשנתנו חנינה אחרי פרשת ווטרגייט, אז אמרו איך אפשר לתת חנינה, ניקסון פורש והסגן שלו מתמנה במקומו ונותן לו חנינה, פורד. איך אפשר להגן על הדבר הזה? בפסק הדין של בית המשפט בארצות הברית נחלקו השופטים חמישה על ארבעה הדעה שזיכתה שאמרה שהחנינה תקיפה אמרה כך ריצ'רד ניקסון כאיש כאדם שישב בכלא ולא יראה אור יום אף פעם מה שהוא עשה נורא ואיום אבל אם נשים אותו בבית הסוהר אנחנו לא נשים בבית הסוהר אותו אנחנו נשים בבית סוהר את נשיא ארצות הברית את ה-President of the United States אנחנו יורקים לעצמנו בפנים אנחנו מבזים את עצמנו איך אפשר לעשות את זה ואז יעקב לקח והקיש מזה על אותו דיין ואמר אתם דנים שופט אתם תבזו את עצמכם וזה עבד בעצם זו הסנגוריה הזאת ריבונו של עולם בעצם אם אתה תשמיד את עם ישראל מה יאמרו עליך נקודת זכות שמאירה את הכל באור אחר. משל שני אני רוצה להביא ממקרה שקרה בשואה. הרב אליעזר סילבר, הרב של ארצות הברית, אחרי השואה, פגש אדם, קצטניק אדם שהיה ניצול מהמחנות, שהוא לא רצה להצטרף למניין. היו צריכים עשירי, הוא לא מצטרף. הוא אומר לו למה אתה לא מצטרף? הוא אומר אחרי מה שאני ראיתי במחנה ריכוז אני לא מצטרף יותר למניין. הוא אומר אבל תראה כולם פה כולם פה ניצולי שואה מה? אז הוא אומר מה שאני ראיתי. הוא אומר נו מה אתה ראית? כולם עברו את אותו דבר. הוא אומר לא אני ראיתי משהו על תפילה מה אתה ראית? היה במחנה ריכוז אדם שהצליח להגניב פנימה סידור ואנשים רצו להתפלל מאוד מאוד רצו להתפלל הוא נתן לכל אחד כמה דקות סידור אבל תמורת כל כמה דקות סידור הוא דרש מהם לשלם חצי ממנת הלחם היומית שלהם שהעננה הזאת לא הספיקה לכלום גם כך אז תראו לכם לתת חצי ובסופו של יום הוא אכל כל כך הרבה במצבו הוא מת מעודף אכילה אז הוא אומר אז אם ככה אני לא רוצה יותר לראות אנשים שמתפללים, אני לא יכול להסתכל על סידור, אני לא מתפלל. שאל אותו הרב סילבר, אתה יודע אני מסתכל על הסיפור שלך ואני לא מבין מה אתה מספר לי, למה אתה מסתכל על בעל הסידור? הרי אתה אומר לי שהיו במחנה אנשים כל כך רבים שכל אחד היה מוכן לתת חצי ממנת הלחם שלו כדי להתפלל תראה איזה מסירות נפש יש לאנשים בשביל תפילה. אנשים נותנים את פיתם כדי להתפלל. ואז הוא הצטרף למניין. בעצם מה עשה כאן הרב סילבר? הוא לקח את אותו סיפור עצמו, רק הוא לקח אותו מזווית אחרת שהייתה קיימת בו, רק זווית שהמספר לא הסתכל עליה. הוא הסתכל על הגרגרן הזה, בעל הסידור, הוא אמר לו בצדק תשפוט עמיתך. צדק זה כשרואים את כל הזוויות של העניין. כשאתה לא חד-ממדי באותו סיפור עצמו, קח את הזווית השנייה, את כל אותם יהודים שבשביל להתפלל כמה דקות נתנו חצי מנת לחם. הנה לכם סנגור. סנגור השלישי זה רב לוי יצחוק מברדיצ'ב, מכונה סנגורם של ישראל, הוא יום אחד יוצא ורואה עגלון שמתפלל מנחה בזמן שהוא מושך את גלגלי העגלה וכולם אומרים תסתכל, זה כמו אנשים שאנחנו רואים שהם לא מכבים את הפלאפון, נכון? זה מעצבן, תראו לכם באמצע שמונה עשרה, אז הוא עגלון, ככה אתה, לא... אתה מתפלל עם הסוס ועם העגלה אז רבי לוי יצחק אמר אני, אני דווקא רואה את זה מאוד לזכות אני רואה את זה ההפך לגמרי זה לא שמישהו מתייצב לפני מלך מלכי המלכים והוא תוך כדי זה מושך את גלגלי העגלה שלו להפך גם בזמן שהוא עובד הוא זוכר שיש ריבונו של עולם והוא מתפלל אז הנה לכם הוא לוקח את אותו סיפור עצמו והוא מוצא בו זווית ראייה שקיימת בו רק שפשוט לא הסתכלו עליה. מכאן אני רוצה לעבור לדמות של יעקב. אנשים בכלל אוהבים סנגור, לכן יעקב מאוד היה, היה אהוב על כולם, למרות שהוא היה איש מאוד תקיף, מאוד חד. הוא היה אהוב לשמיים ואהוב לבריות, כמו שהרמח"ל אומר, שצדיק נמדד בכך שהוא מלמד סנגוריה על הדור. ויש גמרא ביומא שהמלאך גבריאל הוצא מלהיות לפני ולפנים בפמליה של מעלה והוא הוזמן שוב להיכנס לפנים הפרגוד רק שהוא מצא איזושהי סנגוריה על גדעון כתוב לך בכוחך זה והושעת את ישראל מה זה כוחך זה? אומר הרמח"ל ללמד סנגוריה על ישראל אבל איך הוא לימד סנגוריה? מה היה הסוד שלו? כולם מכירים את יעקב כ... בעל כישרון יחיד ומיוחד, כולם אומרים אחד בדורו, אני חושב שזה לא נכון, אני חושב שזה אחד בדורות. אין, אני חושב שגם בדור הקודם של עורכי דין נפילים, גם לא היה דבר כזה. לא רק חריף ורהוט וקולח ובעל כושר הסברה ממש נדיר, וידע אינסופי, אם יעקב היה, הסוד שלו בידע זה היה, אם יעקב היה צריך ללמוד נושא, נניח פרק מסוים שעוסק בזה הוא קרא גם ארבעה פרקים לפני וארבעה פרקים אחרי ועוד חמישה ספרים שנוגעים לעניין ושלא נוגעים לעניין ואז אתה פתאום מגיע ואתה רואה שהידע שלו הוא אינסופי כי ההכנה שלו היא לא רק של הנושא הזה אלא היא פשוט מקיפה בצורה בלתי רגילה היה לו יכולות שכנוע בלתי רגילות אנחנו תמיד היינו אומרים שיעקב הוא לא טוען אלא מגייר שופט עוין אחרי טיעון של יעקב גויר כהלכה פשוט גויר הפך להיות היהפוך כוש יורו כן שינה את עצמו מצד לצד גיור זה היה איזה מין מכבש בשבעה הגיע עורך דין שהופיע הרבה מולנו הוא אומר אני רוצה להגיד לך עכשיו כשיעקב איננו אני כבר יכול להגיד לך שכשהייתי טוען בבית המשפט ואחרי זה יעקב היה טוען אני הרבה פעמים הייתי אוחז את ראשי בין ידיי כי אמרתי מילא הוא שכנע את השופט ריבון העולם הוא שכנע אותי <מת> את הצד שכנגד הוא שכנע זה היה פשוט ומי שלא ראה את יעקב טוען בבית משפט באמת לא ראה סנגור מימיו העוצמה והיכולות תמיד היו אומרים על רב חיים שמואלביץ שאי אפשר לקבל ממנו דרך בלימוד כי הדרך שלו הייתה לדעת ש"ס בעיון וברמות אינסופיות עכשיו לך תעשה את זה גם אתה אז אם מישהו רוצה לקחת את יעקב בתור דוגמה, I wish him luck. למה? כי הוא אקזמפלר, כי אין דבר כזה. זה סוג כישרון שאי אפשר להיכנס בנעלה ואי אפשר לחקות אותו. כדי כדי להיות יעקב ויינרוט, צריך להיות יעקב ויינרוט. לכן זה כמו שניקח איזשהו צייר בן דורנו והוא ינסה להיות לאונרדו דווינצ'י. זה נורא מס, מסכן הוא יהיה. אבל היה שם משהו אחד שכן אפשר לקחת ממנו, משהו שהפך אותו לסנגור עצום, לא רק העוצמה והיכולות, הייתה לו יסודיות, ראיית עומק, ראיית מכלול, הוא האיר צדדים חדשים, מקוריים, הוא היה אורגינלי כל כך, אבל האורגינליות באה מחיפוש, ייתכן גם אני חושב שזה כך שהראייה הגאונית של יעקב נבעה מהלב הגדול שלו. כאן אני רוצה להקריא קטע פסקונת של הספד, כל כך הרבה דברים נכתבו על יעקב, כל כך דברים יפים, אבל היה הספד מאוד מעניין שהוא נכתב בחוברת של תיירות, נופשים יעקב כנראה הרשים את הכותב מר שי עולמי, הוא היה מייסד של שי בר אילן חברת טיולים הוא מדריך תיירים שהוא פגש את יעקב בטיול שהיה ליעקב בהרי הרוקיס בוונקובר בקנדה והוא מספר כך אני אצטט בסעודה שלישית נשאל יעקב על ידי אחד המטיילים סיפרו לי שאתה מבקר ומעודד אסירים פליליים בבתי הכלא אסירים שאינם לקוחותיך זה נכון? ויעקב ענה, כן, היה לי ביקור כזה לפני שבוע. ביקרתי לפי בחירת שירות בתי הסוהר רוצח שנדון לשני מאסרי עולם. הוא לא היה מעולם לקוח שלי. בתום שעה כשנפרדנו חיבקתי אותו חיבוק אמיץ. וזה כל כך יעקב. הרי זה לכאורה הדבר הכי מתועב בעולם, תראו לכם רוצח עם שני מאסרי עולם, מי יודע מה הוא עשה. ויעקב מסוגל לבקר אותו, להיות אצלו שעה וגם לחבק אותו. זה העוד מעט ואיננו, זה התורה רפ"ב בהווייתה. ואז הוא מתאר כך, האיש הכסוח הזה שגדל בבית הרוס פרץ בבכי ואמר, ויינרוט היקר, אני בטוח שאם הייתי בילדותי זוכה מאוריי לחיבוק כזה כמו שאתה חיבקת אותי עכשיו, לא הייתי היום בבית הסוהר. ואז הוא ממשיך, שי, וכותב, דממה רועמת הורגשה בין המטיילים, ואחריה נשאלה שאלה מי גדול יותר, ויינרוט המשפטן וויינרוט הפילוסוף, והחלטנו פה אחד, ויינרוט האדם. מההיבט הרגשי הזה נבע גם היכולת האינטלקטואלית שאפשרה ליעקב להיות סנגור כל כך גדול שהפך כל אבן כדי לגלות זווית ראייה של סנגור. היום מישהו דיבר בשלושים של יעקב בבוקר בבית העלמין, אמר דבר כל כך נכון. הוא אומר, אצלכם תמיד, הוא אומר, יש ויכוח אם יותר גדול המוח של יעקב או הלב. הוא אומר, שזה סבא רבא, אדיברחיים מצאנז, שהגיע יום אחד לווינה, ביקר אצל פרופסור גדול כשהוא היה חולה. אדמו"ר כל כך גדול, מה המחנה המשותף בינו לבין פרופסור בווינה? כנראה אין. והפרופסור מיד ראה שזה איש מאוד גדול, ושאל אותו: מה המקצוע שלך? אז הוא אמר לו שהוא איך שטודיר, אני סטודנט, אני... מה הוא יגיד לו שהוא לומד תורה? אני, אני, אני סטודנט. אז הוא אמר לו, פעם ראשונה אני רואה סטודנט בגיל 70, בדרך כלל סטודנט בגיל הרבה יותר צעיר. אז הוא אמר לו, במפלגה שלנו לומדים גם בגיל 70. הוא אומר, כן, מה זה המפלגה שלך? אז הוא אומר, אני, אני משתייך לזרם של חסידים. אז הפרופסור בווינה שאל אותו, מה זה הזרם הזה? הוא אמר לו, זה זרם שיש לו גשר בין מוח ללב. זה יעקב. זרם ישיר בין מוח ללב. זה ממש כך. זו אמירה עצומה של הדברי חיים, ואתמול שמוליק הזכיר שלפני שנה או שנה וחצי כשיעקב היה מאוד מאוד חולה הוא דיבר לכבוד בר מצווה של נכד שלו הבן של שמוליק והוא אמר דבר תחשבו מה אומר אדם שיודע איזו מחלה יש לו ומה הוא אמר. הוא אמר שאיוב, בעל האיסורים הכי גדול עלי אדמות, נגאל, כתוב בסוף איוב, והשם שב את שבות איוב בהתפללו בעד רעהו. אדם שיכול ברגעים כאלה להסיח את דעתו מעצמו ולחשוב על מישהו אחר. כך איוב נגאל. זה היה הלב הענק של יעקב גם בעיתות קשות. זה באמת יכולתו של, זו באמת יכולתו של סניגור גדול וביקשתי מיעקב בלוויה אמרתי לו יעקב אתה הגדול הסנגורים בדור תסנגר גם עלינו ולנו אני אומר מי ייתן ונדע גם אנחנו ללכת בדרכיו במובן הפשוט הזה להתרחק משטחיות להתרחק מקטנוניות להתרחק מראייה חלקית רדודה לראות את כל האדם במובן של ראיית מכלול שממנה נובע בצדק תשפוט עמיתיך שממנה נובעת התורה רפ"ב של רבי נחמן של עוד מעט ואיננו של לדון אדם לכף זכות. תהה נשמתו של יעקב צרורה בצחור החיים, ומי ייתן הוא ילמד זכות ממרום על משפחתו ועל עם ישראל כולו. אמן.